בסרט הזה אני רוצה לדבר על מה שנקרא תפיסה שימושית. ולהגיד שבעיקרון כל דבר שאנחנו תופסים בתפיסה שלנו, איך שאנחנו מבינים, יש לה, היא פעילה, זו תפיסה פעילה. זאת אומרת, אם אנחנו למשל, יש לנו תפיסה של להיות, בוא נגיד, אזרח מסור בצייתן, ולהתגייס לצבא, אז יכול להיות שהיוצא לפועל של התפיסה הזאת הוא מה שאחרי זה יקרה לנו בצבא. טוב, אם הסכמנו לזה, אז אולי עברנו בחיפזון גדול, במהירות, מתוך עולם נשלט לחלוטין, ששם קורה לנו דברים שאני לא רוצה להיכנס אליהם עכשיו, בתור בן אדם שהיה בתעלה במלחמת יום כיפור, וגם לפני זה שירת בתעלה. אבל אני ראיתי איך, אני אגיד, סלחו לי שאני אגיד במקום שימוש ומימוש, אני אגיד את המילה אפליקציה, יותר נוח לי. ליצור איך האפליקציה של האמונה הזאת, של התפיסה הזאת, היא עלולה לגרום לבן אדם, בדרך כלל גורמת לו, אם הוא, אם זה מה שהוא מבקש, הוא מבקש, אם מבקש את המערכת הזאת שהוא מקבל אותה, הוא מסכים לה, הוא אומר, אני מסכים לכל המכונות האלה שעובדות מסביבי, כי המכונות האלה בונות, ובונות בניינים שחשוב להיות, אולי בניינים האלה נבנים בסופו של דבר בשביל כאלה שרוצים לברוח באירוע, בסיבוב הכתבי, רוצים לברוח למקום בטוח. אבל העובדה היא שבונים כל כך הרבה וכל כך הרבה, אתה יכול, למרות שהגידול באוכלוסייה לא מצדיק את זה, לא הגידול טבעי, אני לא אכנס למייכן מביאים אנשים לכאן לארץ, להכלס את המבנים האלה, אבל בסופו של דבר, התל"ג של מדינת ישראל הוא בנוי בהרבה מבנייה של מבנים כאלה. ואז יש לך פה בשטח אנשים שהם בונים, ויש לך בשטח אנשים שהם לכאורה בונים. מה זה לכאורה בונים? כמו שאמרתי בסרט הראשון, אם אתם שמעתם אותו, שמתנהל פה מלחמת הדרים. מלחמת הדרים הזו, מי שהתחיל בה ומי שמנהל אותה מעמדת יתרון עצומה, זה עושה דברם של השליטים של כדור הארץ, שהנחילו לנו בכוח את המערכת שלהם וגרמו לנו להסכים לדבר הזה. ואז אנחנו יושבים ושומעים את הרעשים, למשל שהם מפעילים פה במכונה מולי, שהם חופרים בתוך האדמה במשך חודשים עם איזשהו מחפרון, ואתה חושב שהמחפרון הזה זה מה שעושה את הרעש, ולפעמים הוא גם זז. אבל הרבה פעמים, ברוב המקרים, המחפרון הזה הוא מכסה את האמת, שבעצם הציל הזה מופק בצורה לגמרי אחרת. מה שאני אומר לכם, זה צליל לראש, voice to skull, קוראים לזה באנגלית. והראש שלך מהדהד. עכשיו יש לך פה כאלה, בוא נגיד, משרתים של המערכת, שהיא בעצם מערכת
שהיא כפויה על כדור הארץ על ידי מה שאתם אולי לא תאהבו לשמוע, אבל לא מכדור הארץ, לא בני אדם. זה יצורים שהם התמחו והרגש שלהם זה להרוג אנשים ולהשתמש בנו, בגוף שלנו ובכל מה שאנחנו בחיים שלנו בעצם, לשעבד את החיים שלנו למערכת שלהם ובהסכמה. ברגע שאתה אומר, תשמע, אני מבחין בדבר הזה, יש לי הבחנה מודעת לדבר הזה, שאני נמצא פה ובאותו זמן מסתובב ומעלי כביכול איזה מטוס או איזה דרון, או שהמחבש מחפרון הזה חובט באדמה בלי להתעייף משבע בבוקר עד שמונה בערב או שבע בערב, ובלילה אתה יכול לשמוע מוזיקה בוקעת מהחלל או בוביקה בוקעת מהאדמה, וכן הלאה, אתה יודע שיש פה מערכת קיצונית לך, שהמערכת הזאת היא מנסה להרוג אותך, היא הורגת אותך, לא רק מנסה, לאט לאט. אנשים צעירים חושבים שהם חסינים, הם לא מרגישים שום דבר, אבל חכו חכו כמה זמן, אם אתם מרשו להזמין לזה לקרות, אם אתם צריכים לקבל את המערכת, כל פרט שלה, ואת כל העבדים האלה, ואת כל הממלא תפקידים, וכל הנשמות הריקות לשירוש. יש נשמות ריקות לחלוטין שמפעילות את כל הדבר הזה, ויש פה אנשים בארץ שהונדסו להיות ריקים, רוקנו אותם, או שהם היו ריקים, או שבחרו אותם, הם היו פחות או יותר ריקים ורוקנו את מה שהיה בהם, קצת שהיה בהם. לפעמים זה מאגרים מארץ של אנשים מסכנים שדיכאו אותם ביותר בלאו הכי, ומהם יש פליטים ברמה יותר נמוכה שמוכנים לעשות כל דבר בשביל להרוויח קצת כסף, והם מתמחים בהפעלה של מכשירים, ויש לך את הסביבה האטמוספרית, שזה מערכת שמנהלת את הצלילים, היא גם מנהלת עוד דברים אחרים באטמוספירה, כגון הרעלה באמצעות ריסוס באלף דרכים. והשתלטות על כל מקור אנרגיה טבעי, מנת להפוך אותו למשהו שאפשר להפעיל אותו נגדנו, גם למנוע מאיתנו ולעצור לנו תחושה של חוסר של מים, להעביר את המים ממקום למקום בהיסטריה, לשים אותם בנגב באיזה חפירות תת-קרקעיות בשביל לשמור מים, למי ישתה את המים האלה, הערים התת-קרקעיות, ומה הוויכוח על המים בכנרת אם לא הדבר הזה. בקיצור, הייעוד של החלק הזה היה אמור על דמיון מודרך, איך אנחנו יכולים לקחת את התפיסה הזאת שהם מציגים לנו כקיימת ואנחנו הולכים להבין אותה, שהם לא אכפת להם מאף אחד, לא אכפת להם, זה יצורים שעובדים למכונות, שהאדם זה הדבר האחרון שעולה על בדעתה, כל מה שמעניין אותם זה הדפיקות שהם יעשו, נזק שיעשו והכסף שהם יקבלו, וכל המערכת היא בנויה ממיליוני אנשים שמשחקים את התפקיד הזה לדרגה כזו או אחרת ומרוויחים על זה כסף. אם זה רופאים, אם זה מורים, אם זה פוליטיקה, אם זה ממשלה מקומית, ממשלה כללית, ממשלה ארצית, ממשלה בינלאומית. אז אני אומר, זה הכל בנוי מתפיסות מסוימות, יש להם איזו תפיסה, שהתפיסה הזאת היא אפליקבל, אפליקיישן של התפיסה, היא קורית בשטח. עכשיו, מה קורה לבן אדם שהוא חי בצורה עצמאית, והוא לא הלך בשבי המערכת אף פעם, הוא לא הלך בהזדמנות מסוימת, עכשיו אתה אומר, אני לא רוצה יותר את המערכת, שמעתי מספיק זוועות. אז מה האפליקציה שלך על עצמך ועל החיים שלך? איך החיים שלך נבנים סביב דמיון, שהדמיון הזה הוא עצמאי מההנחיות של המערכת הזאת, מהבקשה שלה, עכשיו נהיית יותר ויותר היסטרית,
לקבל את התופעה הזאת בתור דבר מתקבל על הדעת, הם יפזרו יותר ויותר רעל ויותר רעש ויותר מטוסים, בתור אנשים ידפקו כל הזמן, וזה מה יהפוך אותם למקובלים, הם חושבים, ירגילו את כולם לזה, שהם לא יכולים לישון בלילה. הנה יש לנו פה עוד איזה חיידק בצורת הליקופטר מאופפיון, אם אתם שומעים אותו. זה אולי הליקופטר אמיתי לשם שינו. בקיצור, גם את הרעשים האלה שהמצלמה קולטת. בקיצור, איך אנחנו הופכים, איך אני הופך את המציאות שלי לדבר שאני רוצה שיקרה, זה מסתכל על מה שאני רוצה שיקרה. ובתוך הדבר הזה שיקרה, יש לי מה שנקרא נתיב, דרך. הדרך הזאת, שאני רואה אותה, למרות שהדרך הזאת היא בעיקרון על ידי הסתומה, על ידי המערכת, בכל דרכים שאפשר, שהיא העלתה בדעתה, בכל זאת המערכת הזאת מתקדמת, היצירה שלי, היחסים שלי, סביב היצירה שלי והמבנה שבניתי, על מנת לאכלס ולהציג את היצירה שלי וכל המחשבה שהשקעתי בזה, שזה הכל אלטרנטיבי לחלוטין. היא לא נשאלה למערכת בכלל, או שנשאלה למערכת על מנת לעבור לשלב הבא, אני נשאלה למערכת בצורה מסוימת, אבל אני מנצל אותה בצורה שאני מעדיף לעשות את זה. אני לא מתחשב בכללים שמונחתים עליי בכל מיני מקומות מסחריים, ומנהל עצמי הפקה שהיא לגמרי עצמאית, ואני לוקח את מה שאני צריך ומארגן את מה שצריך ומייצר תופעות כמו שאני רוצה. בשביל האומנות שלי ובשביל האומנות של כל אחד, שהאומנות שלו שווה בעיניו, ובשבילו שהוא בעיניו שווה ראוי לחיות, בשביל להמשיך את היצירה הזאת הלאה, זה יש פרוויז'ן, הבריאה נותנת לך את ההמשך. אם אתה בוחר בהמשך שלך, בהמשך שלך, בהמשך שלכם, בעתיד שאתם חוזים לעצמכם, בעיקר בתחומים שאתם מעורבים יותר, אם אתם רוצים לשפר את היחסים במשפחה או יחסים איזה שהם, או שאתם רוצים לבנות מציאות שבתוכה התופעה הזאת והאנשים האלה כבר לא קיימים, על מנת שה... יכולת שלכם להוציא לפועל את התוכנית שלכם תהיה אפשרית. כל זה לפי דעתי, עד כמה שאנחנו יכולים לקדם את הדבר הזה זה מצוין, אבל אז יש לנו תוכנית בנויה שאנחנו עובדים עליה כרגע, אבל ברגע שנופלת המערכת והשמדעים האלה נעלמים יחד איתה, יש לנו חברה של אנשים חופשיים. אני מאמין באינטליגנציה וביכולת של המין האנושי לחזור לעמוד על הרגליים בצורה הרבה יותר בריאה, ללא שליטה, ולמצוא את הדרך, לסלול לעצמו את הדרך, לראות מרחב עצום של אפשרויות, פתח עצום, דרך פתוחה, אין קץ, על פני האדמה, שבה אתה יכול ללכת לאן שאתה רוצה, חופש כזה. זהו, זה הסרט השני שעכשיו עשיתי 3 סרטים. אני מודה לכם. נמסטה, הרי קרישנה, תודה, שלום ואהבה ובריאות ואושר.